אנחנו נמצאים בתשעת הימים. תשעת הימים שבין ראש חודש אב לבין תשעה באב. ונהוג בעם ישראל, נהוג בתפוצות ישראל, שאת הימים האלה מציינים בצורות כאלה ואחרות. המשנה אומרת, הגמרא אומרת, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. מה זה ממעטין בשמחה? כל מיני דברים שעושים לטובת השמחה. שר כוח. כל מיני דברים שעושים, מה זה? עניינים של שמחה. לדוגמה, אכילת בשר, שתיית יין, אין שמחה אלא בבשר ויין. בגדים מכובסים, ברכת שהחיינו, שכבר מ-17 בתמוז. כלומר, הימים האלה ימים שבהם מטבע הדברים, דברים שגורמים לנו לשמחה, בניין של שמחה, נטייה של שמחה, כל הדברים האלה לא עושים אותם במשך תשעת הימים. ואתמול נשאלה שאלה והבטחתי לענות עליה, מה הקטע, כן? מה העניין של למעט בשמחה? מה, להם היה רע, גם לנו שיהיה רע, להם היה לא נוח, גם לנו שיהיה לא נוח, מה העניין? משפט וחצי דיברנו על זה שבעצם הגשמיות והרוחניות הם כל הזמן שקולים זה כנגד זה. ואם אדם מרבה בעצמו שמחה, תענוג, מטבע הדברים, בדרך כלל כשאדם נמצא במגמה כזאת של שמחה ותענוג, אם אין לו את האיזון של היראה של להיות במקום, שמחה מטבע הדברים זה תכונה כזאת שמתפשטת, ואז הרבה מאוד יכול להיות, חס וחלילה, שהוא חושב יותר מדי על עצמו. כן, כיף לי, טוב לי, נעים לי, גם נעים לנו, אבל בסוף זו תכונה שגורמת לבן אדם הרבה מאוד התפשטות והרבה מאוד פוקוס על עצמו. וכאשר הוא ממעט בשמחה, המטרה היא לא למעט בשמחה, המטרה היא למעט בשמחה על מנת שיצליח לשים לב לפרופורציות האמיתיות בחיים. הסיבה שהוא ממעט בשמחה זה לא כמו שאמרנו להם רע גם לי יהיה רע, חס וחלילה. זה העניין, כאשר הוא ממעט בשמחה זה נותן לו את היכולת לפנות את הלב שלו, גם את הגוף שלו, מחשבה, דיבור ומעשה, יותר למה היה הגורם לחורבן הנורא, למה היה הדבר שיצר את אותה מציאות בלתי רצויה, מציאות כזאת שהיה לנו בית מקדש והיה ירושלים והיה סנהדרין והיה עבודה והכל היה מסודר. מה גרם לזה שאנחנו בתור עם ישראל גרמנו לזה לחורבן שלם ולנסיגה כל כך גדולה, שעד היום הזה עם כל השמחות שיש לנו מפעם לפעם וכל התהליכים המבורכים שאנחנו עוברים אותם, עדיין בית מקדש לא נבנה. איך שלא נהפוך את זה, בית המקדש לא נבנה. וזה שאנחנו אומרים במגילת איכה, שואלים ילכו בו, מי שרוצה יכול ללכת ולראות את אותם שואלים מהלכים במקום בית קודשי הקודשים. אז הימים האלה ימים שבהם אנחנו ממעטים בשמחה, ממעטים בתענוגות, אבל מנסים כמה שיותר להתמקד מה יכול לגרום לנו לתקן את אותה טעות איומה ונוראה, לתקן את אותו שפל מוסרי, את אותו שפל רוחני, ולגרום לנו להרבות בחיובי ובתיקון לאותו חורבן. אז הסיפור המפורסם, ברשותכם אני אספר אותו ממש בקצרה, מה היה הסיפור שגרם לחורבן בית המקדש, מה שגרם לחורבן ירושלים, ודווקא ננסה להבין מתוך הסיפור לא את מה שמובן מאליו בסיפור עצמו, אלא דווקא את המשפט בסוף. שימו לב למשפט בסוף, שהמשפט הזה בסוף, לעניות דעתי סוג של טריגר, מה היה הגורם, אבל עוד יותר, מה יכול להיות הגורם לנו, נחפשה דרכינו ונחקורה ונשוב עד השם. לחפש, לחקור, ממילא לתקן ולשוב אל השם. אומרת הגמרא ככה, אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה ליבו ייפול ברעל. אשרי אדם מפחד תמיד, תמיד תהיה עם יד על הדופק, תמיד תנסה להבין מה הדבר שגורם לא טוב ויכול לגרום לא טוב, וממילא גם יכול לגרום לטוב. אומרת לנו הגמרא, הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. ירושלים נחרבה בגלל קמצא בר קמצא ועוד שני מאורעות שעכשיו לא נדבר עליהם.
מה היה קמצא בר קמצא? סיפור שכל ילד מגיל צעיר בבית ספר, בגן, אמנם עכשיו זו תקופה שיש חופש, אז בקייטנה אם נרצה, מכיר את הסיפור. מה הסיפור? קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. מה בדיוק היה שם הסיפור? דהוא גברא דרחמי, היה איזה אדם אחד, היה לו אוהב שקראו לו קמצא, ובעל דבבי היה לו איזה שונא בר קמצא. בסדר, היה לו אחד שאהב אותו, אחד ששנא אותו. עבד סעודתה, אותו עשיר עשה סעודה, אמר לי לשמי, אמר למשרת שלו, זיל הייתה לי קמצא, לך תביא את קמצא, כלומר לך תביא את החבר שלי, את הידיד שלי, עושה לי טוב לראות אותו, מגיע אליי לסעודה. אזל, הלך המשרת, ולא משנה כרגע מה היה הסיבה, מה היה הטעות, הייתה לי בר קמצא, הלך והביא את בר קמצא. במקום להביא לו את הבן אדם הכי משמח, הביא לו את הבן אדם הכי באסה, הביא לו אותו. טוב, עתה הגיע אותו אחד, אותו שונא, הגיע אותו שונא במקום האוהב, הגיע השונא. עתה הגיע בעל הסעודה, אשכחי דעה ויטיב, ראה את בר קמצא יושב לו שם באמצע הסעודה, יושב לו השונא הכי גדול שלו. אמר לי, תגיד לי, מיכדי, אומר לו בר קמצא, מיכדי הוא גברא, בעל דבבא והוא גברא הוא, הלא אותו אתה שונא, אותו אחד זה שונא אותו. אומר לו זה כאילו בלשון גוף שלישי, הרי ההוא שונא את ההוא, אז מה אתה עושה פה? במילים אחרות, אני הרי שונא אותך, אתה שונא אותי, מה אתה עושה פה בסעודה שלי? מה היא באה איתה אחי? מה אתה עושה פה? מה יש לך פה? קום, פוק, קום, צא מהסעודה, באמצע האירוע. אמר לי, הואיל ואתה, אני כבר באתי, שב כאן, עזוב, תתן לי להישאר פה. מה אכפת לך? ויהיבנה לך דמי מה דאכינה ושתינה. אני אביא לך את הצ'ק, כל מה שאכלתי, כל מה ששתיתי, אני אשלם לך על זה. אמר לי, לא, קום תצא. אמר לי, היבנה לך דמי פלגה דסעודייך. עשיתי פה סעודה, פלגה זה חצי. ולא עשיתי פה סעודה, יש לי פה 200 מוזמנים, 100 מוזמנים עליי, רק אל תבייש אותי. מה אמר לי? לא, צא מפה. אמר לי, עזוב, פרפדיחה, לא נעים, מול האנשים, מבייש, יהיבנה לך דמי כולה סעודתייך. אז כל האירוע שלך עליי, רק אל תבייש אותי, תן לי פה חצי שעה, לא להתבייש, שלא תזרוק אותי מול כולם. מה אמר לו? לא מוכן. אמר, אתה כנראה לא מבין את הרמז, אוקמי, אמר לי, נקטה בידי, תפס אותו ביד, אוקמי ואפקה, הרים אותו ביד, שלח אותו מול כולם. אמר בר קמצא, אותו אחד שהוא השונא, אמר, תראה, מילא הפדיחה, הבושה שלי, אני מבין. זה שהוא שונא אותי, אני מבין. אבל ישבו שם כל החכמים, כל הרבנים, כל המכובדים, ואף אחד לא מחה בה. איזה מין דבר, איזה מין... מישהו אמר, אחד השנים שלמדנו את זה, אז הוא אמר, אתה רואה הון ושלטון, כן? כאילו הרבנים, אתה אמור להגיד להם מה לעשות. אנחנו רואים פה את זה לא כפעולה, אלא כאיזה סימפטום למשהו מאוד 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 לא תקין מבחינה מוסרית, למה הולך. אומר, הויל ואהבו ית ורבנן ולא מחו בי? ישבו פה ולא מחו, ראו את הבושה, ראו את הביזיון, ראו את ההשפלה שלי, ראו כמה אני מתחנן על נפשי, על הכבוד העצמי הרמוס שלי, ואף אחד לא אמר שום דבר. שמע מינה, כניחה לו, סימן שהם בסדר עם זה, בסדר? זה לא רק ההוא שהוא מושחת, הוא לא היה מסוגל לעשות את הפעולה אם לא היה לו גיבוי, ולפחות לא היה לו גב, לפחות בשקט. אמר, אני עכשיו הולך להיכנס בכולם. ככה אמר, מה עשה? איזיל הלך, איכול בהו קורצה. אמר, אני אלך ואני ילשין עליהם. איפה? בי מלכה, בבית של הקיסר, של המלך, של המושל. אזל הלך, אמר לי לקיסר, מרדו בך יהודי. אמר לו, דע לך, היהודים האלה מרדו בך. אמר לי, מי יאמר? תוכיח, כאילו, מי אמר? אמר לי, שדר לו קורבנה. תיקח קורבן, ותשלח את זה להקריב על המזבח. חזית, אם מקריבי לי, או לא, כן, תקח את הקורבן. תראה אם מקריבים את הקורבן, או לא מקריבים את הקורבן. אם מקריבים את הקורבן, סימן שהם איתך, סחי. אם לא מקריבים את הקורבן, סימן שיש להם איזה משהו נגדך. אזל, שר בידי, עגלה טילטה, לקח איזה עגל בריא, טוב, אמר לו, לך תביא קורבן. בהדי דקאתי, תוך כדי ההליכה שלו לבית המקדש, לירושלים, שדה בי מומה, לקח בר קמצא ועשה לעגל מום. מה היה המום? חתך קטן בשפתיים, שלפי תורתם של הגויים זה לא נחשב שום דבר, ולפי להבדיל תורתנו זה נחשב בר מום, ובר מום לא מקריבים אותו על גבי המזבח. טוב,
עשה בהמומה, מה? מידה כנגד מידה. כן, בדיוק, מידה כנגד מידה, נגד זה שלא דיברו וכו', יפה. שדה בהמומה, בניב שפתיים, ואמרי לי, יש אומרים בדוקין שבעין, יש אומרים זה היה בעין, אומר יום נכון מידה כנגד מידה, לא דיברתם, לא ראיתם, או שראיתם ולא דיברתם, וכו'. דוכתא דלדידן, אבי מומה, מקום שלנו, ליהודים זה נקרא מום, ולדידו, לפי הגויים, לאו מומה הוא. סבור רבנן לקרובי, באו רבנן, אמרו, שמה, זה מסוכן, אנחנו לא נקריב אותו, הוא יחשוב שיש נגדו קונספירציה, נכון? בוא נקריב אותו. עכשיו שימו לב, פה מתחיל הסיפור, לדעתי הסיפור מתחיל פה. סבור רבנן לקרובי, יאללה, לא נורא, נקריב אותו, לא קרה שום דבר. משום שלום מלכות, זה שלום מלכות, אתה יודע מה הוא יכול לעשות, אנחנו יודעים מה יכול לעשות הקיסר, הנה, אנחנו עד היום סובלים מזה. אמר לו, עכשיו מגיע הצדיק, אמר לו, רבי זכריה בן אבקולס, אחד מהרבנים שם, פתאום הוא נזכר, כן? אז כשהעיפו אותה הוא לא דיבר כלום, אבל לא יודע, אולי הוא לא היה שם, הוא חוזר בי. אבל הוא פתאום אומר, יאמרו, בעלי מומים קרבים לגבי המזבח? מה, אתם נורמלים? יבואו אנשים יגידו שבעלי מומים קרבים, אסור, מעשה רב, דיברנו על זה לא אחת, שהמעשה זה נורא והיום, אסור להקריב לגבי המזבח. טוב, סבור למקטלי, אמרו רבנן, תקשיב, אם לא, הוא מסוכן, אנחנו בתפילה למלשינים, אל תהי תקווה, בוא ניקח את זה צעד קדימה, חיסול ממוקד ונגמר, הוא מסכן את כולנו, את כל עם ישראל, את ירושלים, את יהודה, זה אדם מסוכן לציבור, רצו להרוג אותו, דלא להיזל ולמה, שלא יחזור לקיסר ויספר שלא הקריבו, הם ידעו הרי שהעסק פה בעייתי. אמר לו רבי זכריה, עוד פעם, קם רבי זכריה, מה אתם רוצים להרוג אותו ככה? מה יאמרו? יאמרו מטיל מום בקודשים יהרג, כולו עשה איזה מום קטן, על זה מגיע לו למות? אסור. ובאמת לא הרגו אותו. פה הסיפור מסתיים, ורבי יוחנן אומר לנו משפט, שהמשפט הזה לדעתי מצד אחד תמוה, מצד שני אולי הוא המשפט שאמור ללמד אותנו מה ייעודנו ותפקידנו תמיד, ובתשעת הימים על אחת כמה וכמה. אמר רבי יוחנן, הוא עוצר את הסיפור ואומר דבר כזה, ענוונתנותו של רבי זכריה בן אבקולס, הענווה שלו, כלומר, איך נאמר, הסבלנות שלו, החמרת יתר שלו, אם נרצה, כן? ענוונתנותו, אולי סוג של מצפון, אותה ענוונתנותו החריבה את ביתנו, שרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו. החומרה הזאת שזכריה בן אבקולס החמיר, שלא להקריב אותו חס וחלילה, שלא יגידו מומים קריבים עליו במזבח, ולא לחסל את אותו אחד שידעו שהוא שטינקר, שלא יגידו שהמקריב קודשים דינו במיטה. הענבת יתר הזאת, מה הוא אומר? היא החריבה את ביתנו, שרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו. אוקיי, אני רוצה להתעכב דווקא על זה, אחר כך הסיפור ממשיך מה בדיוק קרה שם, לא לעכשיו. רוצה לשאול שאלה כזאת, עידו, הענבה של זכריה זה מה שהרס את הכל? זה מה שהרס את הכל. אנחנו מדברים פה על הון ושלטון, אנחנו מדברים פה על שנאת חינם כזאת, שהבן אדם מוכן לוותר על כל דמי הסעודה, רק לא לראות אותו בפרצוף שלו באותו סעודה. אנחנו מדברים על אנשים שאף אחד לא עומד על הזכויות שלו, ולא מדבר על הדברים האלה. אחד, יש סעודה גדולה, סעודה ענקית, יושבים שם כל גדולי חכמי ורבני ירושלים, ואף אחד לא נאמר, זה לא החריב את בית מקדשנו. זה שיש טינקרים בינינו, לא החריב את בית מקדשנו. מה החריב את בית מקדשנו? ענוונתנותו של רבי זכריה. שאחר כך הגמרא ממשיכה מספר את הסיפור, אבל אני רוצה להתמקד דווקא על השאלה הזאת. רבי יוחנן לא סתם אומר את זה. רבי יוחנן אומר שזה הגורם לחורבן בית המקדש. איך הוא אומר? החריבה את ביתנו, שרפה את היכלנו, הגליתנו מארצנו. כל הדברים האחרים לא החריבו. כל הדברים האחרים לא אשמים. רק זכריה בן אבקולס הוא כל האשמה של חורבן ירושלים, שעד היום אנחנו תוכנים 1950 שנה, יושב על אותו זכריה בן אבקולס שטיפ טיפה החמיר במצוות. איך יכול להיות? ועוד דבר, מה הביטוי הזה? ענוונתנותו. למה דווקא להביא את הביטוי ענווה? יכל להביא ביטוי אולי של חומרתו, דקדקנותו. מה זה אותה ענווה של זכריה? אולי אפשר להגיד נקודה כזאת, והנקודה הזאת אולי היא נקודה גם להבין מה היה הטעות, אבל עוד יותר להבין מה יכול וצריך להיות התיקון. ענווה, מה זה יוצא, על מה שבעצם ענווה?
ענווה יושבת על מצב כזה שבן אומר, מי אני? מה אני? עפר אני, כן, מה אומר משה רבנו? ואנחנו מה כי תלינו עלינו? מה? מידת חוכמה, אנחנו בטלים ומבוטלים. ואנוכי עפר ואפר, אומר אברהם אבינו. זה ענווה. אחד שלא מרגיש מעצמו, שבאיזשהו מקום גם לא מאמין לעצמו ובעצמו בכוחות שניתנו לו. ענווה. בענווה עצמה יש שני סוגים של ענווה. יש ענווה שהיא ענוות אמת. משה רבנו והאיש משה ענב מאוד. הוא אומר, נכון שיש לי את התכונות האלה, אבל אם בן אדם אחר היה מקבל את התכונות, מי יודע לאיפה הוא היה מגיע? זה ענווה של אמת. זה גם ענווה שהיא לא גורמת לבן אדם קיפאון, היא לא מקפיאה אותו, אלא אדרבה, היא גורמת לו ביטול, ומתוך המקום של הביטול, הוא אומר, מה שיש לו אני אנסה לעשות הכי טוב שיש. ויש ענווה שמכונה בגמרא ענווה של שקר. זה ענווה כזאת שאומר, מי אני? אין לי כוחות. אבל בראש ובראשונה, אם אתה יהודי ונמצא פה בעולם, והקדוש ברוך הוא מאמין לך ומאמין בך, איך אני יודע שהוא מאמין לך ומאמין בך? כי הוא שם אותך פה בעולם. כשבן אדם מתעורר בבוקר ואומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בנשמתי, מה זה אומר? שבאותו בוקר הקדוש ברוך הוא החליט שלכל אחד ואחד שנמצא בעולם, בראש ובראשונה מה שנוגע לי, לעצמי, הקדוש ברוך הוא מאמין לי ומאמין בי מספיק בשביל להחזיר בי נשמתי בחמלה. הוא מחזיר בי נשמתי, כלומר הוא מאמין בי. אם הוא לא היה מאמין בי, מה הוא היה עושה? הוא לא היה מחזיר בי נשמתי. כלומר כל יהודי ויהודי שיש בו באותו בוקר נשמה שניתנה בו אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי, מה זה בעצם אומר? שהקדוש ברוך הוא מאמין לו ומאמין בו ובכוחות שלו וביכולת שלו, שהיום הוא יעשה מעשה כזה בעולם שהיה שווה עבור המעשה הזה להחזיר בו את נשמתו. זה האמונה. וכשאני הולך לישון בלילה אני מפקיד את הנשמה בידיו של הקדוש ברוך הוא ואומר לו, בידך הפקיד רוחי ריבונו של עולם, אני מאמין לך שאתה מאמין בי שלמחרת תחזיר בי את הנשמה, ואני אדאג לא לאכזב אותך. כלומר המציאות שלי בעולם, המעשה שלי בעולם, תצדיק את האמון שאתה נתת ונותן בי, שאני אעשה את העולם יותר מתוקן, יותר אלוקי ויותר מוצלח. ככה צריך אדם לחיות. כשאדם קם בבוקר צריך לחיות במצב כזה, ריבונו של עולם, החזרת בי את נשמתי, אני לא אאכזב אותך, אני אשתדל כמה שיותר להפוך את העולם לקצת יותר טוב, יותר מתוקן, יותר אלוקי, יותר גאולתי. זה התפקיד שלנו בעולם. זה האמון שהקדוש ברוך הוא נתן בי ונתן לי. איפה נכנס הבעיה? כשאדם יש לו ענווה של שקר, מי אני, מה אני? מה פירוש מי אני? ריבונו של עולם בחר בי לתת בי את הנשמה. אז איזה מין שאלה זאת, מי אני, מה אני? יש לי תפקיד, יש לי יכולת, יש לי אפשרות. קח את הכוח הזה מהקדוש ברוך הוא ותעשה בו מה שאתה יכול. ואז מה קורה? איפה מגיע החורבן? החורבן מגיע כשבן אדם מגיע עם כזאת ענווה, מי אני, מה אני, לא עשיתי שום דבר, לא זה, בסדר, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל הקדוש ברוך הוא לא חושב ככה. והראיה, שהוא יחזיר לך את הנשמה היום בבוקר. ואותה ענוונתנות שלא מבינה שאנחנו חלק קטן מאוד אמנם, אבל חלק בלתי נפרד במציאות העצומה הזאת שנקראת עולם הזה הגשמי, שעולם של תיקון, של שינוי, של חיבורים, כשבן אדם יש בו כזאת ענווה, מה זה גורם אוטומטית? זה גורם לחורבן, חורבן אישי, חורבן כללי. הקדוש ברוך הוא לא סתם שלח אותי פה פנימה. ואז יכול להיות מעשה אחד קטן שאני כן יעשה או חס וחלילה לא יעשה, ואותו מעשה קטן שאני אעשה או לא יעשה יכול לגרום או לבנייה שלמה של עצמי, של הסביבה, של בני משפחה, של קהילה, של עם שלם, או יכול גם לגרום למה? לחורבן מוחלט. עומד שם זכריה, הוא לא היה אדם רע, אבל מה הבעיה הגדולה של זכריה? מי אני, מה אני, מה אנחנו? יגידו עלינו שלהקריב קודשים אסור, יגידו עלינו מה אני? יגידו עלינו שקוטלים את מי שעושה מום בקודשים, אבל התפיסה היא תפיסה כל כך מצומצמת, היא תפיסה כל כך קטנה, היא תפיסה שלא רואה את המיקרוקוסמוס הגדול. יש אמרה ידועה, הופיעה בשמו של רבי נחמן, אבל מצוטטת בהרבה ספרי חסידות אחרים, שהשמחה הגדולה של יום הולדת, זה שיום הולדת זה יום שבו ריבונו של עולם החליט שהעולם שלו לא יהיה מושלם בלי שאני אהיה חלק ממנו. עכשיו על הרעיון הזה, זה רעיון עצום. כאילו מה אני, מי אני, אבל הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם שלו לא יהיה מושלם בלי שאני אהיה חלק בעולם. ואז מגיעה ענווה שהיא לא ענווה חיובית, הוא אומר מי אני, מה אני? מה, מעשה קטן זה מה שעושה את ההבדל? וזה בעצם ההבדל בין חורבן לבין גאולה.
חורבן זה עולם של פירוד. וכשזכריה אומר, לא, אני רק חלק קטן, זה רק פעולה קטנה, והוא לא מצליח להבין שיש משמעות שלמה לכל פעולה ופעולה שקורית בעולם, מה זה מוביל? זה מוביל לחורבן. ענוותנותו של חיה זה לא רק הענווה, זה גם השנאת חינם וגם החוסר יכולת לעמוד על שלהם וכו'. אבל הפעולה הבודדת הזאת היא גורמת לחורבן. מה גורם לגאולה? מה גורם לבנייה מחודשת? מה גורם לאחדות מחודשת? כשמגיע כל יהודי ויהודיה ואומר, המעשה האחד שלי, המעשה הבודד שלי, הוא יעשה את ההבדל. מה, הוא יעשה את ההבדל? לך תדע. כל אחד עושה מעשה, וכיוון שהוא חלק אינטגרלי מעולם שלם אלוקי, ולכל אחד יש תפקיד, ולכל אחד יש מעשה, ולכל אחד יש שליחות, שהוא לא תמיד יודע מהי, אבל אין לו ענווה של שקר. יש לו אמונה ואמון בכוח שהשם נתן בו, וממילא בעצמו, וממילא ביכולת שלו להוות שינוי משמעותי בעולם הפרטי, בעולם הכללי. וכשמסתכלים על העולם הזה בצורה מאוחדת, שלמה, זו גאולה. גאולה זה חיבור. ולכן דווקא הגמרא הזאת באה, לא בשביל חס וחלילה להוריד את גדלותו של רבי זכריהו, אדם גדול. אבל כשרבי יוחנן עוצר ואומר את האמרה הזאת, הוא אומר כי זו הייתה הטעות. כל אחד חשב שהוא משחק תפקיד לעצמו, כל אחד חשב שהוא מסתכל נקודתית, הוא לא ראה את האחדות. וכשאנחנו נמצאים בתשעת הימים, ואנחנו מבינים שאנחנו עושים בצד הצידה את התענוגות ואת השמחה, למה? בשביל לגלות, בשביל למנף את הכוח של כל אחד ואחד. אז מה, מצווה אחת היא תעשה את ההבדל? פעם אחת שנבוא להתפלל ערבית תעשה את ההבדל? כן. מה, עוד 5 דקות לימוד תורה יעשה את ההבדל? כן. מה, פרגון קטן בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, זה מה שיעשה את ההבדל? כן, כי זה נקרא ענווה של אמת. ומתוך הרבה פעולות, מתוך הרבה מאוד צדקה, מתוך הרבה מאוד חסד של המון פעולות, מתוך אמונה שהכל זה יחידה אחת, הכל זה מציאות אחת, זה מה שנקרא ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. משפט זה לראות את ההבדלים, שביה בצדקה זה לעשות צדק בצדקה וחסד. ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא